שטועמה מחזק את מרכז השדה, וקצ'פולסקי ייכנס כדי למנוע ניסיונות של אשדוד לצאת קדימה. ואולי עוד הזדמנות שמנוצלת, וזה 3-0. וואו, אושבולט כובש, הפועל תל אביב הולכת לנצח ולנצח בגדול. אלן אושבולט, כל החלק הקדמי של הפועל תל אביב בחגיגה הזאת, גם צ'יבוטה, גם ליוס וגם אושבולט. והאיימינר, עם בישול נהדר. הפועל תל אביב חוטפת ויוצאת מצוין קדימה במהירות בכדור. זה מהלך טוב עכשיו, זה מהלך טוב, וזה נגמר גם ברשת. הנה 4-1. אושבולט רגיל לכבוש, אבל במדים האחרים. שער יפה, שער טוב של הפועל תל אביב, 4-1. עוד שער אחד של תל אביב, ויש עניין, כן. ראינו בגביע השבוע את הפועל פתח תקווה עם 4-0 במחליט מול ריינה, ואז נגמר 4-2, השער השני הגיע מאוחר. פה ליוס עם פעולה נהדרת, ואושבולט שהיה כבר רגל וחצי מחוץ לקבוצה מבקיע. יופי של בישול של ליוס עם הפאץ'. אושבולט חד, לפינה הקצרה. בגדול, בהמשך ישיר למה שהם עשו בקיץ המופלא עם הנבחרות הצעירות, והנה 2-1 הגדול של אושבולט. איזה שער! המאבק הזה מסתיים בניצחון של הפועל תל אביב עם אושבולט שעכשיו חותר לתוך הרחבה. אושבולט מסיר את זה ימינה, 1-0 להפועל תל אביב. זו טעות של דהן, ועכשיו הפועל תל אביב עם משם ליוס, 3-2. ליוס מוסר לאושבולט, סילבה יוצא באיחור, ואושבולט כובש! חגיגה באדום בטדי! אלן אושבולט כל כך אוהב לשחק מול בית"ר ירושלים, והפועל תל אביב עולה ל-1-0 קטלני, שער לתפארת. וזו הפועל תל אביב של היום, בא להתגונן ואז לצאת מהר באיבוד כדור. אורי דהן מוסר כדור על לסורו, והנה ליוס שהפועל תל אביב רוצה. אבוקסיס הולך פה באמת על כל הקופה, זה כביכול 3 בלמים, אבל חוץ מ3 בלמים וסורו זה כולם שחקנים התקפיים. אושבולט כמעט מפקיע את השני, זה נכנס! אלן אושבולט הוא הסיוט של בית"ר ירושלים, 2-0 מהמם של החלוץ הסלובני כאן בטדי. תנו לאושבולט את בית"ר והוא יהיה מלך השערים בליגה. קודם כל אנחנו מסדירים על המערך, וגם בית"ר ירושלים עוד לא מוכנה למערך הזה. אין נבדל כמובן. קריאף רודף אחרי אושבולט, הוא עבר מעמדת הקשר לבלם. תל אביב, בית הראשון שלו לעונת 23-24. אושבולט מול צרפתי, אושבולט 1-0 הפועל תל אביב. אלן אושבולט מדייק מהנקודה הלבנה, מכניע את תומר צרפתי ושולח למעלה מ10,000 אוהדים עתידים לשמיים. קופץ, הפועל תל אביב פעם ראשונה עשו התקפה והם מסרו כדור עומק טוב בעזרתה של ההגנה הפחות טובה של נתניה שגרמה לבעיטת 11, אבל את הפועל תל אביב זה לא מעניין, מה שמעניין אותה זה התוצאה, ו1-0 זה טוב, זה נותן לביטחון להמשך. שימו לב ללויטה, כן, גם קופץ קדימה לפני הזמן, פנדל חוזר. עכשיו אני מניח שאושבולט יהיה חד יותר. לא, בועט אותו דבר, אבל אל הצד השני, לויטה היה פחות מוכן, אבל לויטה היה קרוב, נוגע בכדור, זה לא מנחם אותו.
רידיגר. מגן הימני. הפועל תל אביב יש 6 שחקנים בתוך הרחבה. וזה שער! חוקי. הכוון מאשר, השופט מאשר. ועד כמה שאנחנו מבינים גם עבר לא מתערב. אז יש 1-0 להפועל תל אביב. אושבולט. סוף סוף היתרון המספרי של הפועל תל אביב, היא מצליחה לנצל אותו בקרן הזו עם גוטליב שמוריד את הכדור. נס ציונה טוענת לעבירה בנגיחה הזו, אבל הרמה... אין חדות גם במקרה הזה. זה היה בורודין שירד אחורה, ולרומרטו אין למי למסור, אולי עכשיו. והכדור נשלח, ותראו את אושבולט פנוי. אושבולט במצב טוב, ננסה להשאיר את הכדור. עדיין אושבולט, וזה שער! מראות שמזכירים לי את 2010, כאן בטדי, הפועל תל אביב מובילה בטדי 2-1 על בית"ר ירושלים, אחרי שלא עשתה שום דבר, פשוט שום דבר, במשך מחצית שלמה, והנה מצב אחד, והנה בלבול הגנתי. לבין סלובודן. גאנם, יחד עם בן שבת, זה נשאר אצל גאנם, לאוסבולט, איזה גול! אוסבולט כובש, הפועל תל אביב עולה ליתרון בבעיטה הראשונה שלה לעבר המסגרת של הפועל קריית שמונה. כל המחמאות למבשל גאנם, והביצוע, הוא יודע לסיים, הוא חיית רחבה, אוסבולט כובש. מלך השערים של הפועל תל אביב עם שער מספר 9 שלו, ואם תרצו בכל המסגרות 11 שערים לאלן אושבולט. תשמע, פה אנחנו רואים את גאנם. חיפש את חלילה, מצא את גוטליב שמוצא את שלומי אזולאי. 2 דקות תוספת למחצית הזאת. אייבנדר, אושבולט מגיע ובועט פנימה. מי אמר מחצית עם תיקו לאלה ותיקו לאלה? אושבולט לא מבין עברית, הוא מבין את השפה שלו. יופי של שער, הפועל תל אביב עם 1-0. התקפה מתוכננת, מסודרת. שתראו את ההילוך החוזר, תראו הכדור עובר מרגל לרגל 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 לרשת. קודם כל זה התחיל מגוטליב שחוטף את הכדור בצורה יוצאת מן הכלל. הוא מוצא את שלומי אזולאי שנמצא סוף כל סוף במרכז המגרש ולא בצד ימין. מקרים אחרים, הוא אומר כשזה יקרה אנחנו גם נדע לכבוש. תודה ליאב נחמני, בינתיים כדור נהדר של אייבנדר שהולך לקייס גאנם. גאנם רואה את אושבולט, משאיר לאושבולט את הכדור, וזה 1-0 של הפועל תל אביב עם מבצע מעולה. מתחיל אצל אייבנדר, נמשך אצל קייס גאנם, מסתיים אצל מלך השערים של הפועל תל אביב, אלן אושבולט. 1-0. יופי של מהלך כדורגל. יופי של התקפה, ראית את גאנם בא מאחור, לא היה באופסייד. פה את העיבוד כדור של נתניה, פה קייס גאנם מקבל את הכדור בחצי שלו, והוא מביט ימינה רע. עוד מעט נראה את ההחמצה של ורד שוב, ואני חושב שהיא מתחרה עם ההחמצה של ממטה. ובינתיים עוד הזדמנות, ו2-1! הפועל תל אביב ראויה גם ראויה להחזיר את עצמה למשחק. אושבולט עושה זאת. 2-1. שוב פעם עידן ורד. הוא זה שמכניס את ההתלהבות להפועל תל אביב, הוא זה שעושה את הבלגן, הוא זה שמצטרף מקו שני, והוא זה שעושה את השער בתנועה הנהדרת שלו. אמנם הוא מחטיא, והעצירה העדיפה נהדרת של לויטה, אבל שים לב מאיפה הוא מגיע, התנועה שלו תנועה נהדרת, הנגיחה שלו טובה, לויטה עודף לקורה, ואושבולט נמצא שם, ומשם שכנר כבר אי אפשר להחטיא. 2-1 לדעתי היה פה ניסיון לכדור רוחב, פשוט חיפס. כן, אתה צודק, זה נראה כמו כדור רוחב שכמעט נגמר בגול. כן. מי שהיה פנוי לגמרי בתוך הקו, איזה טעות!
והנה 2-1 להפועל תל אביב. אושבולט מנצל את הטעות ומקפיץ את הפועל תל אביב ל-2-1, בלתי צפוי ולגמרי נגד מהלך המשחק. וזה היפה בכדורגל, טעות חמורה של אור בלוריאן. אנחנו רואים פה בעיטת כדור 5, באר שבע כרגיל מנסה להניע את הכדור. הוא פשוט מבשל לאושבולט את השער. מנסה למסור לדדיה בצ'יפ מעל אושבולט, הכדור לא ובן ביטון מתנהל שם, מעביר את הכדור שמאלה, זה מצוין. עכשיו גם גורפינקל מצטרף, הכדור עולה. ומעל כולם, ביטון בצד השני, ביטון מעביר למרכז, 1-0! אלן אושבולט נוגח פנימה את הכדור של ביטון, הפנים של אבוקסיס אומרות הכל. הפועל תל אביב בהשחרה מחזיקה יותר בכדור, עכשיו מייצרת את המצב הראשון האמיתי שלה, ואושבולט פוגש את הרשת. התקפה שמתחילה בבן ביטון עם הכדור הארוך לליוס מצד לצד, בסופו של דבר גורפינקל עם הרמה טובה קצת חזקה מדי, בן ביטון מצטרף, הכדור חוזר אליו. שומעים גם קולות אחרים שבדרך כלל אנחנו לא שומעים אותם. אומר לו, stay in the line. הוא אומר לו שזה 1-1. אושבולט בועט, אושבולט כובש, שער מספר 4 שלו העונה בליגה, מלך השערים של הפועל תל אביב, החלוץ שהגיע מהפועל חיפה. אנחנו עם שוויון 1. בואו נראה איך רנה תגיב. עכשיו סניור, יוס לא מצליח להגיע, אבל הכדור מגיע לאושבולט, וזהו ליוס, וזהו אושבולט! 2-0! איזו מתפרצת קטלנית של הפועל תל אביב! ואלן אושבולט עם צ'יפ כל כך אלגנטי וכל כך שקט, מקפיץ את הכדור מעל הידיים של ינקו. איזה שיתוף פעולה נהדר בין ליוס וסניור ואושבולט. כאן אין נבדל, גם כאן אין נבדל, אבל כאן יש... הפועל תל אביב פותחת היום הזה סדרה של 3 משחקים בבלומפילד. היום הראשון, ביום שני הדרבי, ואחר כך מכבי ריינה. מגיע לפה, איזו טעות של אדלי, והנה השער. תודה רבה לך אדלי, אתה המבשל של השער. אנחנו עם 1-0 זה הפועל תל אביב. אושבולט כובש שער ראשון שלו העונה מהשדה, כי הראשון היה מול מכבי נתניה בפנדל. ותודה רבה לשוער הזה, שוער סגל נבחרת ניגריה, שעושה טעות איומה. טעות איומה, ואתה יודע, אחרי שמלמוד נתן לגונזלס מתנה וגונזלס מייר, שאדלי טועה כבר אין מי שיתקן אותו. הפועל תל אביב לוחצת גבוה, תראה, זה התחיל בכלל מנבדל שמלמוד. באר שבע יוצאת עם הרבה מאוד אנרגיות אחרי שספגה את השער. עלה מ-400 דקות ללא כיבוש מהעונה שעברה, ואולי עכשיו זה ייגמר. אושבולט מול איתמר ניצן, כדור עונשין מ-11 מטרים. אושבולט כובש! הפועל תל אביב עולה ליתרון של 1-0 בשעה טובה ומוצלחת. שער ראשון להפועל תל אביב, מה שמבטיח לנו מחצית שנייה סופר מרתקת. כן, אושבולט בקור רוח זורק את ניצן, בועט בחצי גובה. הפועל תל אביב עולה ליתרון. אמרנו שהמשחק יתאזן בדקות האחרונות, וליוס בעצם עושה את ההבדל עבורה. אושבולט מתרגם את הפנדל, כמו שאתה אומר שרון, הולך להיות מעניין. אחריות, חוזר בזמן, והנה הוא מחלץ את הכדור ביחד עם קצ'פולסקי. ומצד שני קרן עכשיו
לזכותה של הפועל תל אביב, הפעם זה מצד שמאל. בקרן הקודמת קייס גאנם כבש את הראשון של האדומים. עוד הגבהה, דלוי, לא יוצא 2-0! פעם מימין, פעם משמאל, תמיד ברשת. אלן אושבולט כובש בנגיחה, ותקשיבו לקהל הזה. כהן ודגו ייכנסו. כדור לאמצע, תורג'מן משתלט! אלן אושבולט, הפעם האחרונה שהוא כבש זה היה מול בית"ר ירושלים, ועכשיו אושבולט שוב כובש וגורם לאוהדי הפועל חיפה לצעוק לשמיים ולאוהדי בית"ר ירושלים להסתכל לרצפה. הכדור הזה שהולך למרכז, תורג'מן עושה את התנועה קדימה, זה מגיע לא ראה בלי לראות. השאלה מה אושבולט יראה. רשת מול שחר אמסלם, הפועל חיפה יכולה לעשות צעד לחצי הגמר, והיא עושה אותו עם פנדל מדויק של אלן אושבולט, ממש ברגע הכי טוב שיכול להיות מבחינתם. 1-0 להפועל חיפה ו-2-0 בסיכום שני המשחקים. חלום החצי גמר של בני יהודה מתרחק לו מאוד. כמו שאמרנו מתחילת המשחק, הכל מגיע מהאגפים להפועל חיפה, שאושבולט באגף ביחד עם נועם כהן עשו מבצע מצוין, מסירה כפולה, נועם כהן סחט את העבירה. שוב ניסיון של הפועל חיפה בתוך הרחבה, הנה מסירת הרוחב, פוליץ' מכניס. הוא מגיע להראל. אין פה נידל, והכדור ברשת. איזה שער מדהים של אושבולט, איזה שער מדהים בנגיעה אחת. 2-0. אושבולט מניף את הרגל, נועץ את זה בפנים, כובש את השמיני שלו השנה, והפועל חיפה במתפרצת הורסת את בית"ר. איזה הורסת, היא עושה התקפה מצוינת, כדור מאוד מדויק לעומק, והשחקני ההגנה של בית"ר עומדים ומסתכלים על הכדור. זה קצת לאט מדי, וזה נותן לחיפה עוד הזדמנות כאשר תורג'מן מנסה לא להילחד בנבדל, הוא יוצא קצת החוצה עכשיו, הכדור לעבר השער. אתם לא מאמינים מה שקורה פה. אושבולט עם השער השני שלו. בית"ר ירושלים יורדת לקרשים בצורה חד משמעית. הפועל חיפה 4, בית"ר ירושלים 0. שוב אלן אושבולט מגיע לכדור ומדייק כמו שצריך לדייק. ושוב פעם אנחנו רואים את ההתקפה של הפועל חיפה פועלת בצורה מדהימה. מצפה לא הייתה מצד ימין, אז עכשיו חזרו לצד ימין. הנה לואיץ' מדיר כדור יפה שמאלה בטוויטו. הרבה שחקנים מחכים לכדור הזה, וגם הרשת מחכה, וזה 5. אושבולט עם השלישי שלו. 5-1. מה קורה במשחק הזה היום? הפעם מצד שמאל, וזה רק מראה לך כמה שההגנה של בית"ר ירושלים חלשה, כמה שהיא לא טובה, כמה שהיא לא יודעת לסגור שחקנים שמגיעים מהאגפים. מחצית ראשונה הייתה, כל המחצית הייתה מצד ימין,
עכשיו אנחנו רואים את הפועל חיפה, החליפו צד. זה הולך לאחור לידני, אבל אנטוני מרחיק. איזה מסירה, למי הוא מסר? הוא מסר את הכדור. איך אתה יכול לכעוס עליו בכלל, על אינברום שלחץ כל כך טוב וחטף כל כך טוב? עכשיו ההזדמנות הגדולה, אין שריקה עם הפועל חיפה מענישה, לא יאמן! ממצב ודאי לשער עבור מכבי פתח תקווה. מה קורה? הפועל חיפה כובשת 1-0, הפועל חיפה, קלינגר בשיגעון. האם המהלך הזה ייבדק? צריך לבדוק, אני נראה אווירה, הוא לא נפל סתם. בוא נראה. הנה השאיטה קדימה, האם זו עבירה? אבל תראה פה, תראה את אינברום. כדי שהוא יוכל לבוא לידי ביטוי, אבל גם בהנעת כדור של הפועל חיפה הוא מאוד חסר, ובעיקר בחלק הקדמי. הנה זמיר וסרדל פותח מצד ימין, הכדור הולך לאושבולט, זו הזדמנות לשוויון, זה נכנס! לפעמים לא צריך בכדורגל יותר מהתקפה אחת פה שצריך. אלן אושבולט עושה כאן שוויון, 4 דקות להפסקה, אבל ההתקפה הייתה פשוט יוצאת מן הכלל. ברוכה הבאה הפועל חיפה, ברוכה הבאה למשחק, ברוכה הבאה אולי גם לשנה החדשה. אז אם קריית שמונה עשתה את זה בשער קבוצתי נהדר, אז הפועל חיפה אמרה גם אנחנו יודעים לשחק כדורגל. דיברנו על נס דמיר, כמה שהוא מבקש את הכדור לרגל, כמה שהוא המוציא לפועל. ליטו סרדל אלול עושה את התנועה באגף, סרדל נותן כדור נהדר לאושבולט, ומשם זה הולך לרשת. שער נהדר של הפועל חיפה, 3-1, פעם ראשונה שהם מנהלים התקפה מסודרת, סבלנית וגם קטלנית. כל הכבוד על הנעת כדור של 20 מסירות לדעתי בקירוב, דרך ההגנה, לאגף, ואירן סרדל רואה שכולם חולמים, מכניס את הכדור לתנועה האלכסונית של אושבולט, שמסיים כמו שחקן אירופאי, מהר, חד, בלי לחשוב הרבה. התקפה מושלמת של הפועל. יחד עם גוזלן הם משחקים שני חלוצים מרכזיים. עומר פדידה ייכנס מיד עבור חדרה, ובינתיים סרדל נשלח קדימה, 3 מול 3, אושבולט פנוי, ואושבולט בקלילות אושבולט עושה כאן 3-0 להפועל חיפה, ואמרנו לפני כמה דקות מה יגיע קודם, השער המצמק של חדרה או המתפרצת שתגמור את המשחק. ובכן, הפועל חיפה גומרת כאן את המשחק. גומרת את המשחק, ועוד פעם נועם כהן, איזה פריצה, ודיברתי איתך, הבחור הזה יוצא מהכלל בחלק הקדמי, פחות טוב בחלק האחורי, אבל מי צריך הגנה כשיש לך התקפה כזאת? תורג'מן ואת זה עכשיו יפה לסרדל, כדור מצוין, תורג'מן בתוך הרחבה, תורג'מן שומר על הכדור, מצרף את נועם כהן, והנה עכשיו אושבולט צריך לכבוש, עובר אחד וכובש. ככה עושים את זה נכון. אלן אושבולט מעניש את נוף הגליל על ההחמצות שלה. הפועל חיפה 1, נוף הגליל 0. ובהתקפה הראשונה הראויה, הפועל חיפה מצליחה סדרת מסירות נהדרת בתוך רחבת ה-16, פיגול גדול מאוד. סרדל לתורג'מן, אתה רואה את מסירה אחרונה, את העברת בקריית שמונה, ולא היו שערים במשחק של הפועל ירושלים קודם לכן. אין כאן נבדל, והפועל חיפה יכולה לעלות כאן ל-1-0 והיא עושה את זה, וכובש השם פעם שמשחק 1 על 1 ועל המהירות על הקו. כדור שהולך אל תורג'מן, אושבולט 2-0 הפועל חיפה. אושבולט כובש, והפועל חיפה יכולה לחגוג עם כל הניסיונות של הפועל תל אביב. זוהי דווקא הפועל חיפה שמשיגה את השער השני ומפילה גם את ניר קלינגר ביציע. זה נראה כבר קרוב מאוד ל3 נקודות של הפועל חיפה. כובש ושחקני הפועל חיפה מקבלים מטר של חפצים מהיציע, מה שלא מפריע כמובן
תורג'מן, בועט, הנה הזדמנות, אושבולט כובש, 1-0 להפועל חיפה, זה מתחיל עם תורג'מן, ואלן אושבולט עם שער בכורה בליגת הבורסה לניירות ערך. זה קורה בסיומה של הדקה ה-32, הפועל חיפה 1, מ"ס אשדוד 0. כדור שנעדף. אושבולט מנצל את העדיפה הקרואה הזאת ודוחק את הכדור פנימה, הכדור מגיע אליו בלי לעצור, בלי לחכות, הוא שם את כף הרגל עם הפס, מפקיע שער שלה. אושבולט ינסה להשוות, אלן אושבולט הסלובני מהטובים היום בהפועל חיפה, שם את זה ברשת. 2-2. בית"ר רביעית. אכן כן. אבו עביד. כל קבוצה החטיאה פנדל אחד אחרי 3 בעיטות. אנחנו עם הבעיטה הרביעית של הפועל באר שבע. יעד אבו עביד, הבלם, יהיה זה שיבעט. הוא יכול גם להחמיץ. כל אחד יכול. בלם. אתה רומז למשהו פה שליימן. Bom nire Iyad Abu Abid. Pri lopte, nepochopiteľne si ale loptu hodil od brány. Strelec, Nono, Daniel. Strelec, Daniel, krásna kombinácia, Belasík a Alen Ožbolt sa predsa len presadil a dáva 4. gól v tomto ročníku Slovnaft Cupu. Jubilejný 10. súťažný v tomto ročníku a Belasi vedú od 81. minúty 3-0. Ale toto už bola tá akcia, o ktorej som hovoril v predchádzajúcom vstupe. Jednoducho prihrávajúci hráč mu to dal tak na tácke, že to už sa nedalo nedať. Ale celá akcia bola skutočne ukážková. Slovan to má rozohrané výborne a zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, že vo finále zúčtovania aj o postupe Slovana do skupinovej časti Európskej ligy. Holman, Ožbolt, Holman, rozobratá defenzíva Petržalky a toto je exhibícia. David Holman. Opäť Daniel. Oha, hrá sa s defenzívou Petržalky, ale vystrelí. Na lavačku, zblokovaný pokus. Bol to Jurij Medvedev, ktorý tam padol pod loptu. Situácia na opačnej strane. Ožbolt páli a je to gól. Tak teraz platilo dokonale. Nedáš, dostaneš. 69. minúta a Slovan Bratislava poprvýkrát vedie v dnešnom zápase. Ožboltovi teraz gratuluje aj Jurij Medvedev, ktorý bol tak namočený v tej inkriminovanej situácii. My sme to ale nepostrehli, čo sa tam presne udialo, pretože tá hra rýchlo plynula na opačnú stranu. A Alen Ožbolt si pripisuje z tejto situácie gól. Víťazstvu, čo sa zatiaľ javí reálne. Šmatlak na tom nič nezmení, pretože teraz loptu nezachytil. Tu má Erik Daniel. Erik Daniel ju posúva Mohovi. Moha má proti sebe Moška. Stále Moha. Prešiel okolo Moška, spätná prihrávka do päťky, ešte hlavička Demarka, Ožbolt, Slovan vyhráva 4-1. 88. minúte sa striedajúci Alen Ožbolt dostal k hlavičke a zvyšuje na 4-1 po akcii Mohu. To opäť pred bránou Adriana Chovana vrelo a Slovan dokázal túto ponúknutú šancu využiť. Chrenov odkop, Vernon Demarko a nepokrytý Alen Ožbolt zvyšuje pre Vion až na krutých 4-1. Či ešte jedno striedanie pre Slovan, alebo to bude skôr nadstavený čas, ktorý si už Peter Ziemba chystal, pretože o pár sekúnd sa nám naplní. 90 minút, teraz ale šanca pre Paušeka, ktorý sa tlačí do 16-ky. Ožbolt zvyšuje na 6-2 a to už je naozaj kanonáda Bratislavčanov v závere stretnutia. Lukáš Paušek sa zdalo, že prepásol moment, kedy mal ísť do zakončenia, ešte si loptu stiahol do strany, alebo mu možno na chvíľku ušla. Napriek tomu zachoval celý čas prehľad o tom, že spoluhráči sa mu premiestňujú pred bránu, konkrétne, že sa tam premiestnil Alen Ožbolt a ten dokázal po svojom príchode na trávnik nie tak dávno rozvoľniť sieť.
nedostal, nemal až tak veľa príležitostí a nebol až tak viditeľný. Napriek tomu ale skórovať môže, a to v 72. minúte dnešného stretnutia. Allen Oshbolt versus Matthew Jakubu 4-0. Oshbolt s prehľadom premenil pokutový kop a Bratislavčania vedú už 4-gólovým rozdielom. Bývalý stabilný člen slovinskej reprezentačnej 21-ky, teraz absolútne presvedčený o tom, že brankár Serede pošle k opačnej žrdi. Tá penálta nebola nejako precízne umiestňovaná, ani mimoriadne prudko zahraná, ale zapadla priamo do siete a Slovan zvýšil svoj náskok. Oshbolt. Pekná prihrávka na Hentyho, ďalšia príležitosť, tesne vedľa.